שלוש, שתיים, אין רחוק. נכנס עם הלוח. וואו. סל ענק. ווילבקין מסיים, רבע ראשון. נגד 24 נקודות, ווילבקין כמו ים הדר ורבע הגמר, גם הוא צריך לבקש סליחה על שלושה עם הקרש. כמו נצמד לו לגוף. למרות הסל, זו זריקה לא טובה, ג'י קוי צריך ללכת איתו לתוך דורסי. שלוש שניות, שתי שניות, לוקח שלשה וקולע על אוטומט. אבל כשהולך כולם אומרים תודה, גם דורסי עם יכולת אישית. המשחק... דורסי... נזר שם בחצימה של אוטלו אנטר כדי לדפוק את השלשה הזו. והייתה עבירה, מכיוון שאני לא טועה זה היה... לוקח עכשיו את התחתים, אל הדבר, אתה כדור אתם אחוז, כי פה האם אפשרות להשוות את התוצאה הזו. יאנג לוקח את זה, עובר ווילבקין עד הסוף, עשירי גס ענק, איזה גג של דני אבדיה. מרגע קריטי של המשחק, יאנג כבר עובר את ווילבקין, טיימינג מושלם, דני אבדיה. ראי לכל הפעולות הטובות של גלבוע בדקות האחרונות, אנחנו בדקה האחרונה של המשחק. איזה אסיס של יפתח זיו, פאול בצד, אנד וואן, יפתח זיו, שבע, שש שניות, התקפה של עונה, חמש שניות, ארבע שניות, ווילבקין רחוק, הכדור הזה נכנס, וויל השאט שלו, 81-78, לא נגמר. נוציא מהמהלך הזה, על השמירה, לוקח, מתרומם, ווינר שאט, הכדור הזה ילך ל... ילך ל... דני אבדיה שדוחק שם יד, תומאסון לוקח זה גם מחצי מגרש, זהו, 81 מכבי תל אביב, 78 גלבוע גליל, גמר 2020.